טוב, בואו נדבר עכשיו על סקרים. נצרף אלינו את חברת הכנסת עליזה לוי. שלום לך. מיש עתיד. חגגתם? לא, ממשיכים לעבוד קשה. חשבתי שחגגתם. אנחנו ממשיכים לעבוד קשה ולדבר עם הציבור. האמת שהציבור רואה ומבין שמגיע לו יותר טוב. רק התיאורים ששמענו עכשיו, אני באה מוועדת הכלכלה. את רואה חוק הסדרים, דנים ודנים ודנים ודנים, ואין הסכמות ואין הבנות בין משרד האוצר לבין משרד התקשורת. כל הרפורמה הזאת שבאנו ואמרנו, נפתח את השוק, נשים את הצרכן באמצע לטובתו, משרדי הממשלה שלא בעלימה אחת עם השנייה, איך אנחנו באמת, זה בדיוק מתכתב עם מה שאתה כרגע תיארת כאן בכנסת. אנחנו מדברים על חוק הסדרים, עמוס, תקציב של שנתיים, לאזרחים מגיע הרבה יותר, והם מבינים את זה, והם רואים באמת שכמה אלטרנטיבה ברורה שמביאה קול אחר, קול שמתכתב עם מה שצריך כאן, ולא עם ה... רק חייבים לגבי דברים שאתה אומרת אולי הם נכונים, אבל לגבי האלטרנטיבה, בסופו של דבר המנדטים האלה משחקים באותה בריכה, בוא נאמר ככה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים, 25 מנדטים ליש עתיד, 10 מנדטים למחנה הציוני, כלומר עיקר הכוח של יש עתיד נצבר מאותו מחנה, אם נרצה, מחנה המרכז שמאל, כך שאין פה באמת שינויים. מה גם שאם היו בחירות והייתם מקבלים את 25 המנדטים, ממשלה לא הייתם יכולים להרכיב רק עם הגוש שלכם. כלומר, עוד פעם אנחנו נמצאים באותה דילמה, סך כל משהו שדומה לממשלה הקודמת. עוד חזון למועד. אנחנו מאוד עקביים בנתונים הללו. אנחנו מגדילים את הקהלים שלנו, גם מבחינת המקומות שאנחנו מגיעים, גם הגיאוגרפיים וגם הדמוגרפיים, עוד קבוצות שפותחות... אבל לא מוקסים מהימין כמעט בכלל, חבר כנסת. אני לא הייתי אומרת את זה. אני לא הייתי אומרת את זה לגמרי. גם הבוקר שמע שמענו על אחוזים ממפלגת הליכוד. אני רואה שניים. מקומות ש... הנה, אז אתה בעצמך אומר את זה. כן. אני רואה את חוגי הבית ואת המפגשים שאני מוזמנת, כמו חבריי, כמו ראש המפלגה שלי, יאיר לפיד, כן, למקומות שהם חדשים, גם מבחינת קהל הבוחרים המסורתי, גם מקומות גיאוגרפיים, בהחלט המניפה נפתחת, נפרסת. התובנה היא אותה תובנה. מגיע רוצה... לנו יותר טוב, ואנחנו רוצים יותר טוב, ואפשר יותר טוב. ואי אפשר עם כל הקרקס הזה שקורה כאן בממשלת ישראל, שבעצם היא עובדת בשביל עצמה, לא בשביל אזרחי מדינת ישראל, נקעה נפשו של הציבור. טוב, אבל אני בכל זאת רוצה להראות לך דברים שאומר הבוקר השר יעקב ליצמן. יאיר לפיד עושה מאמצים גדולים מאוד על מנת להגיע לליבם של החרדים. לנסות לתקן אולי את הרושם של הקדנציה הראשונה שהוא נכנס בכל הכוח באוכלוסייה הזאת. ושואלים אותו היום בפתח ישיבת הממשלה את ליצמן, מה הוא אומר על הסקרים? יכול להיות שיאיר לפיד הוא זה שירכיב את הממשלה בקדנציה הבאה, וזה מה שהוא עונה. אני לא מכיר אותו, אף פעם לא דיברתי אותו. לא יודע מי זה. נרענן את זיכרונו. טוב, ברור לך לחלוטין שהוא מכיר אותו והוא יודע מי זה, אבל זה דרך לזלזל ולהקטין את יושב ראש יש עתיד ואת המפלגה. ואני מתפלט, מאוד מתפלט, ששר בממשלת ישראל בוחר לענות בדרך הזאת. על מה זה מלמד? שהוא משיב לכם באותה מטבע שבה אתם נהגתם כלפי החרדים. אני לא חושבת שנהגנו כלפי החרדים. המצוקה כרגע, כמו שאת רואה אותה... המדינה הפסיקה לקבל מאדוני הוראות לחבר הכנסת גפני. אני מאמין שזה משפט שדי צרוב לחרדים בראש. שאמר שר האוצר מעל בימת הכנסת. יכול להיות שלזה הוא מתכתב. כן, אבל אתה יודע, אני חושבת שגם העובדה שהמפלגות החרדיות בממשלה הנוכחית תרחו לבטל את כל החוקים של יש עתיד, והלכנו אחורה, גם בהבנה ובתובנה, בקרב האוכלוסייה החרדית, הרי אנחנו רואים שהפער בין הציבור החרדי לבין המנהיגים הפוליטיים שלו, שמנווטים על ידי רבנים חרדים, הולך וגדל. גם זה בכוח עבודה, בהשכלה, גם בהליכה לצבא, כן, עוד חבר'ה מתגייסים לצבא, גם ליחידות קרביות, וכנגד קרב המאה, הסף הזה אנחנו שומעים את השר ליצמן. הוא בעצם, כן, אולי הוא כועס נוכח המהפכה שקורית אצלו בחצר. והוא צובע ונוח לו לצבוע את זה על ידינו. עכשיו, אני לא אומרת, תראה, בכנסת הקודמת, יכול להיות שהיו דברים, ואני חושבת שגם חבר הכנסת יאיר לפיד, ראש המפלגה שלי, אמר, אני לא מסתירה פה שום דבר. יכול להיות שיהיו דברים שלא נעשו באלימה, כן. וכן צריך לדבר בדיאלוג. אבל המשפט הזה היום, שנתיים אחרי, מלמד על
אתה יודע מה? סוג של פחד. לא, זה גם מלמד רק על דבר אחד, על המרחק הקיים בין יש עתיד לחרדים, בקונסטלציה של... לשר ליצמן. אוקיי, השר ליצמן, הוא עדיין יושב ראש הסיעה. קודם כל, נכון, אבל... אני אומר, אבל אם מנסים לחשב איזושהי קונסטלציות ולעשות משחקים, אנחנו רואים שהפער הוא כמעט בלתי ניתן לגישור, נכון להיום. הוא ניתן, הוא ניתן, ואני מציעה, אנחנו ממש עקביים, ואני מציעה שאתה יודע, עוד חזון למועד, נבואה, לא נדבר על מי ניתנה. ובדיוק על חזון אני רוצה לדבר איתך. כן. יאיר לפיד רואה בעצמו בן גוריון של האלף הנוכחי. תגידי, לא לחזור ולהתיישב בישראל כשאנחנו רואים פה באמת דברים שקורים. למה לא? אני חושבת שזה מדהים. זה פשוט מדהים. הוא בן גוריון? באמת? במקום הזה של התפיסה ושל היחד, לחזור ולאחד, להביא שפה. האם הוא נמצא על אותה סקאלה של מנהיגים כמו בן גוריון לדעתך? אני חושבת שכן. מהמקום הזה שלבוא ולדבר, וגם ללמוד מטעויות מול החרדים. לומדים, צוברים ניסיון, רוצים לפתח שפה משתפת ומשותפת. להתחמק כמו שראינו עכשיו, זאת לא דרך להמשיך הלאה. כן, השר ליצמן הוא שר הבריאות של כולנו. אני כן דורשת ממלכתיות מסוים במדינת ישראל. אני שואלת עכשיו על יאיר לפיד, על המנהיגות של יאיר לפיד. הוא מפגין מנהיגות לאורך כל הדרך. המנדטים שכרגע דיברנו עליהם, הציבור רואה את המנהיגות, רואה את האלטרנטיבה, רואה את התשובות שאנחנו נותנים חדשות לבקרים על מה שלא ניתן פה מהממשלה. אפשר וצריך לעשות את זה אחרת, והמנהיגות היא פה מול העיניים. הרי זה מתכתב בדיוק עם הסקרים שאתם דיברתם עליהם. גם מימין, גם משמאל, אנחנו מפלגת מרכז. להיות מפלגת מרכז זה להתכתב עם הקצוות שלוקחים אותנו לקצה. דיברת קודם פה על אומר שהוא שוב יפנה לבגץ. למה? כי הוא לא יודע להחליט. אז אני שואלת, הוא לא יודע להחליט, זה ממשלה שלא מחליטה. יחזיר את הגלגל לאחור, למשל בסוגיית גיוס בחורי ישיבות, יגיד כמו בן גוריון, 400 בחורי ישיבות, או איזושהי מכסה קצת יותר מותאמת, נגיד, למספרם של אזרחי ישראל, ותו לא. את יודעת, אנחנו לא משנים את המצע שלנו. המצע שלנו פרוס. אני חושבת שאנחנו אחת המפלגות הבודדות על כל מנעד, כולל דת ומדינה, שיש הרבה מאוד מפלגות שמתחמקות מזה. וגם כאן בנושא של הגיוס לצבא. כן, בוודאי. אבל הדרך, אם את שואלת אותי, צריכה להיות ממקום יותר דיאלוגי ויותר של הבנה, יחד עם קבוצות בתוך החברה החרדית שרוצות את השינוי הזה. כלומר, דיאלוגי, אז לא יהיה, לא תהיה אותה תוכנית. התוכנית היא לא תהיה כוללנית, כי אתם צריכים להתפשר. בדיאלוג, מן הסתם צריכים להתפשר. דיאלוג ופשרה. יחד עם זאת, אנחנו כולנו רוצים באמת, באמת, שנמצא את הדרך שכולם ימצאו את מקומם בשירות. גם השירות הצבאי, גם השירות הלאומי, ובטח השירות הקהילתי. אין שום מניעה שחבר'ה חרדים ישרתו גם קרוב לבית שלהם, אבל בלבד שישרתו. פוליטית מתחילות לרקם בריתות עם התנועה של ציפי לבני, כחלון. מפלגת העבודה, עם משה כחלון, אולי שוב עם בנט. אנחנו עובדים בשטח, רוצים לדבר עם חברה הישראלית. אנחנו כל יום בקמפיין. ומשתף? לשטח. זה שאתם, כל יום אתם בקמפיין? אנחנו כל הזמן חוגי בית, מפגשים. ומשתף אתכם יאיר לפיד? משתף במה? במה? במציאות לא, אנחנו... לא, במי המרכיבים הנוספים שהוא רוצה לחבר אליו על מנת שהוא יהיה באמת אלטרנטיבה שלטונית אנחנו ריאלית? עובדים, אנחנו עובדים כי אנחנו יודעים שככל שנהיה חזקים וגדולים יותר, הדרך הזאת של לבוא ולבנות את הצעד הבא יהיה קל יותר. טוב, אני רוצה שנדבר על עוד סוגיה שמטרידה, התרידה מאוד את הכנסת. מטרידה בכלל, מה זה התרידה? מטרידה, נכון. חבר הכנסת המטריד מהבית היהודי. האמת היא, אני לא יודעת למה לא אומרים את שמו. אני חושב שזה יותר עניין של, כלומר, מדובר עדיין בשמועות או לא דברים מבוססים וכן הלאה, ואנחנו ככלי תקשורת מנסים אולי באמת להתבסס על דברים, ועדיין אין מתלוננת או מישהי שהיא טוענת שהיא מתלוננת, לכן קצת יותר קשה מהבחינה הזאת, אבל רבים יודעים, בקבוצות הוואטסאפ, אני חושב שכמעט כל אחד עלו השמות, השם יחסית ידוע, אבל כרגע בינתיים לא קורית הבדיקה, ודיברנו על איזושהי בדיקה שצריכה לעשות בתוך הבית היהודי, אם אולי המתלוננות, הוא שוחח עם החק עצמו, החיש, ובזה נגמר. את יודעת מי זה? את יודעת מי זה? תראי, השמות רצים בקבוצות של הוואטסאפ מהרגע הראשון. אבל אני גם קוראת למתלוננות לבוא ולהתלונן. יש היום כמה וכמה דרכים, לא חייבים להיחשף. יש, את יודעת מה, גם אולי כאן בכנסת, יש מקום לגשת ולתת את העדות. את שמעת על הדברים האלה עוד קודם הפרסום? אני לא שמעתי. ולא הכרתי. אני כן, מאז הפוסט שעלה על ידי אותה אישה שמכירה, שפנו אליה, שנמצאת היום במקום הזה של העדויות, אבל נמצא שאני גם כנראה של הרבה מאוד עליהום גדול, ואני רוצה מכאן לקרוא
לחזק אותה ולחזק מתלוננות שיבואו, ימסרו עדות. יש היום, החוק מאפשר בכמה דרכים, יש גם את הפורום של הרבנים, פעם ראשונה שקם פורום רבנים, הרי פורום תקנה של הציבור הדתי זה למנהיגים רוחניים, לרבנים, קם פורום של רבנים בראשות הרב שמואל אליהו, שאומר אנחנו מוכנים על כל האפשרויות שאנחנו נותנים. לא, אבל כמי שלוחמת שנים בתופעה הזאת של הטרדות מיניות. את רוצה שאני אקרא לאותו חבר כנסת לבוא ולעשות לו בית דין ציבורי, תראי. כאן בכנסת ישראל, אם יש חבר כנסת, אם יש חבר כנסת שיש כלפיו טענות ומענות, והוא מטרידן סדרתי, כמו שנאמר, על ידי עדויות כאלה ואחרות, אז כן, אני מציעה, לפחות עד הבירור, שישעה את עצמו, או שיבוא ויגיד דברים. מה אמר בפרשת ינון מגל לפני כמה חודשים? אבל אם הוא עונה לראש המפלגה שלו, לא היה ולא נברא, אז אני באמת מבקשת, באמת מבקשת את העדויות הללו, גם בכתב וגם דרך גורם שלישי. גם בוחרי אמר שלא היה. נכון, אני, תשמעי, אני באה ומצרה, ובאמת אני רוצה גם לחזק את הרמטכ"ל, כי אני רוצה לומר לכם שהדברים שאמר הרמטכ"ל אתמול מחזקים את הדור הצעיר. אני נפגשתי עם שמיניסטיות דתיות, שחלק גדול מהן שוקל פעמיים היום. כלומר, המציאות שנוצרה בעקבות המקרה המאוד קשה הזה של בוחריס, גם דרך ההתמודדות שלו, היא מקשה מאוד על חבר'ה בכלל, ועל חבר'ה דתיים ובנות דתיות בפרט. הדוגמה האישית של הכנסת היא באמת לבוא ולומר בפה מלא לאותו חבר כנסת, תראה איפה אתה נמצא, יש נגדך תלונות. הוא יכול לבוא ולומר, וזה מה שהוא אומר, לא היה ולא נברא, וחפותו, אני מקווה שהדברים יבררו כלא נכונים. כן. את יודעת, אדם, עד שהדברים לא נאמרו, ואני מאחלת לו שהדברים לא יתבררו כנכונים. אבל אם יש היום כזאת מציאות שבה יש עדויות כנראה, אז בוודאי, תשמעי, אנחנו צריכים לשמש מקום לדוגמה, ואם כאן זה קורה בבית שלנו, אז בטח ובטח, לבואו לתקן. נפתלי בנט צריך מה, לקרוא לו עוד פעם? אני מציעה שכן. אוקיי. טוב, עוד עניין אחד, וזה סוגיית ביטול חזקת הגיל הרך. כן, חוק גם שנוי במחלוקת, מעורר פה הרבה מאוד דרמה. מה עוד הקפיצות שלנו? מה? מראת הקפיצות עוד הפעם? הריקודים והקפיצות. אז כשהחוק הזה נפל בהצבעה בכנסת, זה היה לפני יותר מחצי שנה, קצת יותר מחצי שנה, מביאים אותו שוב. זה לא עלה ביום רביעי. זה לא עלה ביום רביעי, כי בעצם הוגש ערר, ורק נעשה ממש בקצרה סדר על מה שקרה כאן. יש את הצעת החוק של חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, שבעצם מבקשת לבטל לחלוטין את חזקת הגיל הרך, ומצד שני יש את הצעת החוק של חברת הכנסת שולי מועלם רפאלי, שמנסה לעשות איזשהו שעטנז מסוים, להוריד את חזקת הגיל הרך מגיל 6 לגיל 4, ואחר כך בחינה של המדינה וכן הלאה. בגלל ששתי ההצעות האלה נמצאות בתוך הקואליציה, ואף אחד לא רוצה לוותר עליהם, הם הוחדו יחד, למרות שהם שתי הצעות די שונות בתכלית אחת מהשנייה, אבל הם הוחדו יחד, ובעצם היו צריכות לעלות ביחד לקריאה טרומית. ומה שקרה בסופו של דבר, שהוגש ערר על ידי השרה גילה גמליאל, שהיא תומכת בהצעת החוק של קיש, הגישה ערער על הצעת חוק של מועלם, גם השר דרי הגיש הצעת ערער על הצעת החוק של מועלם, ומה שזה אומר ששתי הצעות חוק לא עולות, שתיהן תקועות וצריכות להגיע לוועדת שרים לענייני חקיקה. יניר קוזין, תודה רבה לך. בוא נעשה סדר, בוא נעשה סדר. תראי, זו התנהלות של הממשלה. הובטחה הצעת חוק ממשלתית לסוגיה הכואבת הזאת. חזקת הגיל הרך אין לה מקום להצעת חוק פרטית. אבל מה? אנחנו רואים ששרת משפטים באה ואומרת, אני עושה הצעת חוק ממשלתית, ובתוך הבית, בתוך הקואליציה הזאת, יש קולות לכאן ולכאן. תראי לאן זה מגיע. ששרה מהליכוד שמה ערער על הצעת חוק פרטית של שרה מהבית היהודי. בא בשעה שבאנו, ואנחנו גם אמרנו, כאופוזיציה אחראית, אמרנו, אנחנו נתמוך בהצעה ממשלתית. אנחנו צריכים, כולנו צריכים להבין שצריך לשים את טובת הילד במרכז. לבוא ולבטל את חזקת הגיל הרך, בלי הבנה של איך עושים את הדברים, בלי תקציבים. הרי מה אומרים בעצם? ששופט במדינת ישראל הוא זה שיחליט מה נכון. הרי את מכירה את מערכת המשפט. אין מספיק אנשים מקצועיים שיבואו ויתנו את חוות הדעת. ובסופו של, כן, בסופו של דבר, ילדים, הדיונים מתנהלים בבית דין לענייני משפחה, הם לא מתנהלים בבית דין רגיל. אבל את יודעת מה קורה במדינת ישראל? יש פה את המרוץ המטורף הזה בין בית הדין לבית המשפט לענייני משפחה, ומרוץ הסמכויות הנוראי הזה, בעצם אל תוך זה צריך לשנות את כל המערכת. אני שמתי הצעת חוק שתבטל את המרוץ המטורף הזה, מרוץ הסמכויות. אבל דבר אחד אני מבקשת, את יודעת, הכלי הפוליטי הזה, גם של השרה גמליאל,
וגם שחבר הכנסת קיש, שהם רוצים לבוא ולשרת קבוצה אחת, הוא לא נכון. למה את חושדת בהם שהם רוצים, ולא באים בידיים נקיות לתקן עוול שנגרם, נגיד, במקרה הזה לגברים, במערכת זוגית שהתפרקה? אני מבינה את הכאב, ואני מקשיבה באמת גם לגברים, עם כל הכאב, אני באה ואומרת, אנשים שמבקשים את עזרת המדינה, הרי רוב הזוגות מסתדרים לבד. כן. מי שכן מבקש, והיחסים התקלקלו, ומבקשים את הסיוע של המדינה בפתרון, המדינה צריכה לגלות אחריות ולדעת שהיא עושה את זה נכון. ובמכתב פוליטי שכזה, תראי באיזה מלחמה זה מובא. כן. אז זהו, אני רוצה לשאול אותך בדיוק על העניין הזה, על המלחמה, וקצת להתרחק מהעניין העקרוני, מהי טובת הילד, שזה בעצם הסיפור בבסיסו. אני רוצה לשאול אותך דווקא על האיומים על חברות הכנסת, כי אני הבנתי שבשבועות האחרונים חלק מחברות הכנסת נתונות לאיומים קשים מאוד, כולל השמצות בפייסבוק, ראיתי חלק מהתכתובות האלה. האם גם את קיבלת איומים? כן, כשזה עלה גם בכנסת הקודמת, זה לא פעם ראשונה שהסוגיה הזאת עולה. בוודאי, הרבה מאוד החפצה ושימושים מיניים קשים, גם באינטרנט, גם דברים לא נעימים. גם היום, בכל פוסט שאני מעלה, עולות תגובות מאוד מאוד קשות מאנשים שמתנגדים לדברים שאמרתי, ושאני בטח אומר כאן, אני אמשיך ואני אראה. ואני באמת קוראת. והתלונד אצל קצין הכנסת? הייתה פעם אחת, שכן, וגם אגב, פעם אחת במהלך הקמפיין, ישבנו שלוש חברות כנסת במהלך הקמפיין, והוזמנה משטרה כדי שאני אוכל לצאת משם, כי הביאו אנשים ש... זו הייתה דרך מאוד מאוד לא ראויה. אבל זה עד כדי איומים של ממש עלייך? זה היה, עליי זה היה בפעם בכנסת הקודמת, כי הייתי יו"ר ועדה פעילה. כרגע את רואה שהמלחמה היא בתוך הקואליציה, אבל כולנו, כל החברות כנסת שנמצאות בתוך המעגל הזה. אני קוראת גם לגברים שבאמת, אני קשובה לכאב ולמצוקה, אבל יש דרכים. אתם רוצים שכולנו נשב יחד סביב השולחן, לא באלימות, לא בהחפצה, הרי כולנו רוצים את טובת הילד במרכז. אז הצעה כזאת היא מחטף, זה לא אחראי, אסור שזה יקרה. ואם יש עוד משהו שהוא אחריות בקואליציה, אני קוראת לו לבוא ולהתנגד, לשים הצעה ממשלתית. השרה הבטיחה, התחילה לעבוד, בואו כולנו נתמוך בהצעה ממשלתית. חברת הכנסת אליזה לוי, תודה רבה לך. תודה.